אחרי כמעט שנתיים של קורונה, מצב התעופה הישראלית כנראה הגיע לתחתית. אנחנו נמצאים במשבר לדעתי שלא היה מאז קום המדינה בענף התעופה. לצערי, ממשלת ישראל יושבת על הגדר ונותנת לענף התעופה פשוט לקרוס. יש את הקורונה, הקורונה פה להישאר, הקורונה לא הולכת לעזוב אותנו בקרוב. במדינת ישראל המצב הוא טיפה יותר קשה. מבחינת חברות התעופה, בין היתר מבחינת התמיכה של המדינה בחברות האלה. ישראל שמה את התיירות ואיתה את התעופה המקומית בתחתית סדר העדיפויות לטענת חברות התעופה. אם בכל העולם שפכו מיליארדים בכדי לשמר את העסק השברירי הזה באוויר, בישראל המצב שונה לחלוטין. הבוקר שיגרו מנכלי חברות התעופה הישראליות מכתב לראש הממשלה תחת הכותרת קריסת התעופה הישראלית, בו הם דורשים פיצוי והתערבות מיידית של הממשלה במצב אליו הגיעו. אתה יודע, זה מצחיק להגיד, אבל זה אותו ראש ממשלה ששולח אותנו בלילות בשם המדינה, ביבשה ובים, למקומות מאוד רחוקים, לקיבינימט. וביום הוא מאלץ אותנו לצאת לחל"ת. מי שבסופו של דבר ישלמו את המחיר יהיו בעיקר העובדים, גלי הפיטורים רק ילכו ויתרחבו. בכדי להבין מה קורה, כדאי להסתכל על אל על. ערב הקורונה, החברה העסיקה סביב 6,000 עובדים. בשנה האחרונה פוטרו מהחברה 2,000 עובדים, וכעת ההנהלה מעוניינת לפטר עוד 1,500 עובדים, ולהגיע למצבה של 2,500 עובדים בלבד. צי המטוסים עמד על 45 מטוסים, וכעת צפוי לרדת ל-28 מטוסים בלבד. זה לא לחמניות, זה אנשים, זה בני אדם, זה משפחות. ואני רוצה רגע להזכיר לכולם, יש מעגל ראשון שזה אל על, ויש מעגל שני שזה קייטרינגים, ויש מעגל שלישי שזה הובלה, ודלק, זה לא נגמר. אבל איך הגיעה התעופה הישראלית למצב הזה? התשובות לכך רבות. בעולם התעופה הכלל החשוב ביותר הוא ודאות. תוכניות העבודה הן לטווח ארוך. קווים, מטוסים, צוותים, הכל מתנהל חודשים קדימה. כאשר בתקופה אחת הכל משתנה מהרגע להרגע, אין ספק שהמצב בתחום פשוט בלתי אפשרי. נאלצנו לאורך המשבר, בהתאם לפתיחת השמיים, למדינות ירוקות, למדינות כתומות, למדינות צהובות, לפתוח ולסגור יעדים. התכנון היה למועד קצר טווח, מה שפגע בנו באופן חמור וגדול. למי שלא יודע, ענף התעופה בישראל סובל לא רק בגלל הקורונה, אלא בגלל שאנחנו מופלים לרעה לעומת מדינות אחרות. לא עושים איתנו שותפויות בגלל החרם הערבי, לא מנחיתים אותנו בשדות תעופה מרכזיים בגלל שיש איזה מיליה של חברות באיחוד האירופי שהם איך אומרים give and take. לכן מה שאני אומר, צריכים פה באמת באמת לקחת מושכות לידיים, האוצר צריך לקחת את המושכות לידיים ולטפל באירוע הקשה הזה. העולם מתאושש ואנחנו לא איתו, ולכן אם אנחנו בסוף רוצים תעופה ישראלית ושהיא לא תהיה עם דגל טורקי או דגל רוסי או דגל בחרייני, אני חושב שאנחנו צריכים להתעורר. אין ספק שהחברות צריכות להתייעל ולהתאים את עצמן לתנאים המשתנים של לתנאים המשתנים שהענף בעצם הולך אליו, אבל מפה ועד שהמדינה לא תבצע את הצעדים שהיא מחויבת אליהם, הדרך היא ארוכה. אין ספק שחלק מהאשמה מונחת גם על חברות התעופה עצמן, אבל קשה להתעלם גם מהפניית העורף הממשלתית לכל הענף המורכב הזה מאז פרוץ המגפה. בינתיים העובדים כרגיל הם שישלמו את המחיר.